ערב טוב, קהל נכבד. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, כאילו לא שם, לא, מההתחלה. ערב טוב, קהל נכבד. אנחנו שמחים, גאים ומתרגשים כל כך לפתוח איתכם כאן את השנה החדשה, שנת 2020, קונצרט מספר 2 בסדרה הכל כך מרגשת הזו שלנו, סדרת מזרח ומערב באופרה הישראלית. תזמור את ירושלים, מזרח ומערב. ואני יודע שאני תמיד אומר את זה, אבל וואי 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 איזה קונצרט הכנו בשבילכם היום. מה שיפה במגרש המשחקים הזה, ואני אומר את זה בקטע הכי טוב שאפשר, מה שהאופרה הישראלית מאפשרים לנו, בין השאר, זה לחלום בענק. ולחלום זה מה שאנחנו יודעים לעשות. הערב תופיע איתנו על הבמה, לא פחות ולא יותר, לא כמליצה ולא כהגזמה, אלא כעובדה קיימת חיה בשטח. וזה מבחינתנו בתזמורת רגע היסטורי, מרגש, ואיזשהי סוג של נקודה בזמן שנרצה עוד המון המון שנים להיזכר בה. גדולת זמרות יוון. זמרת עם 45 שנות קריירה, שידועה בכל רחבי העולם, שעברה מסע באמת יוצא דופן, אומנית בכל רמה חבריה, ואני חייב לומר גם מהחזרות, אישה מדהימה. תבצע איתנו הערב על הבמה שירים שלה, שהיא הלחינה וכתבה, שירים שנכתבו עבורה, שירים שמזוהים איתה, אבל הכל באמת סביב הדמות המרהיבה הזו, שכבר, אגב, בניגוד למה שהיא עושה בדרך כלל, לבקשתנו, פשוט אנחנו אצלנו אוהבים את הארוחות להתחיל במנה העיקרית, ואחר כך להמשיך לאכול כמה שיותר. ככה זה נהוג אצלנו בעידה. תתחיל עם אחד הלהיטים הגדולים ביותר שלה. שיר שהרבה אנשים בארץ מכירים אותו גם בגרסה שלה וגם בגרסאות אחרות, למשל של יסמין לוי בספרדית, או מתוך סרט מאוד מפורסם. אני חייב לומר שיש משהו בביצוע הזה שעושה לכולנו צמרמורת אמיתית. אני מתכבד משורש כבוד אמיתי להזמין אל הבמה את האחת והיחידה. אלני ויטלי, בבקשה. Σας αγαπώ πολύ. Η Αμράνη, ο Εύτο Τχεμεόντ. Thank you.
Ελπίδα δεν θα με χάσει καμιά πατρίδα και με τα χέρια μου και την καρδιά μου φτιάχνω σαντήρια στα όνειρά μου να είσαι παλαμό να είσαι παλαμό και το λουμνό αφεντικό Άιντε, καλαπόρτσι, παλαμό. Να είσαι παλαμό. Να είσαι παλαμό. Και το λουμνό, τα αφεντικό. Άιντε, καλά πόρτσι, παλαμό. Και τα κανίκια μας, όταν χορεύουν, κουνούνε σώματα και σε μαγεύουν πούνουνε σώματα και μπαχταλέτους μέσα σε κλείνουνε στις αγκαλιές τους να είσαι παλαμό να είσαι παλαμό και θόλου μονό τα φέρνει Άιντε καλά πόρτσι παλαμό Να είσαι παλαμό Να είσαι παλαμό Και το λουμνό αφεντικό Άιντε καλά πόρτσι παλαμό Σαντήρια στα όνειρά μου
Στο φτηνό ξενοδοχείο και στα σεντόνια των πολλών, με σε καθρέφτες δίχως μνήμη θα ξεκινήσουμε λοιπόν. Γλιστρούν τα όνειρα στον ύπνο όπως τα τρένα στο σταθμό, και στην ανάσα σου γυρεύω κάποιο αρχαίο σκηνικό. Και στην ανάσα σου γυρεύω κάποιο αρχαίο σκηνικό. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια που με τόσο μοναχή νιώθω πως γερνώ τα βράδια και χρωστάω στη ζωή. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια και πολύ με στα σκοτάδια, μήπως κάτι και συμβεί. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια, ίσως πάλι δες κι εσύ. Τίδα φως περνά τις γρίλες και σβήνει αυτά που γίναν χτες. Πως μπλέκουν λέω ιστορίες και των ανθρώπων οι φωτιές. Μες στο φτηνό ξενοδοχείο και στα σεντόνια των πολλών, μέσα καθρέφτες δίχως μνήμη θα τελειώσουμε λοιπόν. Μέσα καθρέφτες μνήμη, θα τελείωσουμε λοιπόν. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια που με τόσο μοναχή νιώθω πως γερνώ τα βράδια και χρωστάω στη ζωή. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια και πολύ με λένε τρελή, πολλο ψάχνω τα σκοτάδια, μήπως κάτι και συμβεί. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια, ίσως πάλι δες κι εσύ.
σου φταίνε τα φεγγάρια που με τόσο μόνευτη. Νιώθω πως γερνώ τα βράδια και χρωστάω στη ζωή. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια και πολύ με λέει τρελή. Μόνο ψάχνω στα σκοτάδια μη πως κάτι και συμβεί. Ίσως φταίνε τα φεγγάρια, ίσως πάλι φταίς και εσύ. I love you. זה פעם ראשונה שמעתי אותה מדברת אנגלית מאז שנפגשנו. אני לא אפריע לכם הרבה בדיבורים בקונצרט הזה, אני אשתדל בכל אופן. אבל יש שיר אחד, וזה השיר הבא שננגן, שהייתי חייב להגיד עליו כמה מילים. להגיד את השם שלו ביוונית קצת קשה לי, אז אני אגיד את התרגום של זה לעברית. התרגום של זה לעברית זה אני שרה. זה שיר שאלני כתבה, אני לא יודע כמה מכם מכירים את סיפורה האישי. אחת מכירה בטוח. לגבי ה-1500 האחרים אנחנו עוד בהצבעה נעשה את זה. זמרת שעברה באמת לאורך 45 שנים של קריירה לצד פסגות משמעותיות ביותר, גם חוותה תקופה של שפל מאוד מאוד גדול ברמה האישית. את מהמשפחה? ואת השיר הזה היא כתבה דווקא באחת הנקודות הפגיעות ביותר, בשביל לספר לאנשים שרואים אותה על הבמה, שמה שאתם רואים פה זה הצגה שאנחנו עושים בשבילכם. החיים שלנו בבית, התפקיד שלנו הוא לשמח אתכם. אנחנו עושים את זה, יש אורות, יש קהל, יש שמחה, יש הצגה, אבל מה שקורה אצלנו בבית, הקשיים, זה רק אנחנו יודעים ומתמודדים איתם. ובסופו של יום, גם עם כל הקשיים, אבל גם כדי להילחם בכל הקשיים, אנחנו שרים. אלני ויטלי. Εγώ τραγούδαγα τα βράδια στα σκυλάδικα σ' ένα χαμόγελο κρυμμένη και πουλούσα μια καρδιά μικρού παιδιού και αδίκα μες στα σκοτάδια λίγο φως αναζητούσα. Μια καρδιά μικρού παιδιού και αδίκα μες στα σκοτάδια λίγο φως αναζητούσα. Μικρός ο κόσμος μου στα μέτρα μου ασήμαντος, πως να γεννήσει μιζέρια ένα θαύμα. Μια λεπτομέρεια μονάχα εγώ του σύμπαντος. Μια υποχρέωση η ζωή μου ένα τάμα. Μια λεπτομέρεια μονάχα εγώ του σύμπαντος. Μια υποχρέωση η ζωή μου ένα τάμα. Ένα υπόγειο της βάθης κλαριτζίδικο με ένα γαρίφαλο
πως αυτή καρικατούρα με σωτυχία να βρωμάει το σουβελατζίδι και η πελατεία ξαπλωμένη απ' τη μαστούρα με σωτυχία να βρωμάει το σουβελατζίδι και η πελατεία ξαπλωμένη απ' τη μαστούρα. Εγώ τραγούδαγα τα βράδια στα σκυλάδια σ' ένα χαμόγελο κρυμμένη και πουλούσα μια καρδιά μικρού παιδιού και άδικα μες στα σκοτάδια λίγο φως αναζητούσα μια καρδιά μικρού παιδιού και αδίκα μες στα σκοτάδια λίγο φως αναζητούσα. Τα χνάρια πάθησαν τα μαύρα δάκρυα μου και έλα απόψε να με βρεις εκεί στην ερημιά μου. Βήμα, βήμα, δάκρυ, δάκρυ θα με βρεις σε κάποια άκρη να κλαίω για σένα αγάπη μου που τώρα ζεις μακριά μου. Τα χνάρια να με βρεις και σώσε με αφού χωρίς. Για σένα τα σπαράζω.
πάρε τα χανάρια να με βρεις και σώσε με αφού μπορείς.
βάσταχτος καημός στα μάτια του σιπούλια.
με στα μάτια και θα καταλάβεις όλα όσα θέλω να σου πω. Της χαράς στο τρένο τρέχα να προλάβεις, πάνω το εισιτήριο μας γράφει σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Eleni Vitali! לא, לא, לא. אני מאוד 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 מוכשר, מאוד, אבל אני לא גאון. ואם אתה רוצה נדבר על זה אחרי זה דווקא, אבל בהזדמנות. הבטחתי שאני לא מדבר, אל תגררו אותי, אני נגרר בקלות. בכל פעם, יש לנו כמה נגנים שעובדים עם התזמורת, שהם לא חלק מהתזמורת באופן קבוע, הם לא יושבים איתנו בכל ערב על הבמה, אבל הם האנשים שלנו למשימות מיוחדות. אני יכול למנות כמה כאלה שכולנו מאוד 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 שמחים בכל פעם שהם מגיעים אל הבמה. זו עובדה ראשונה. קחו אותה, שימו אותה במגירה בצד. עובדה שנייה, בכל אחד מהקונצרטים שלנו, ובוודאי ובוודאי שבסדרה שלנו כאן באופרה הישראלית, אנחנו מקפידים לבצע יצירה מקורית,
שלא לומר יצירה ישראלית מקורית, שלא לומר יצירה ישראלית מקורית שנכתבה במיוחד עבור התזמורת. קחו את העובדה הזו, תחזיקו אותה ביד ימין, ביד שמאל תוציאו את העובדה השנייה, חברו אותם ביחד. יש לנו תענוג עצום שהערב על הבמה חוזר אלינו בשלישית, ברביעית, בחמישית, אני לא יודע כבר איזה מספר ביקור זה שלו, אבל אנחנו מאחלים שרק יבקר אותנו. באמת, וירטואוזים כאלה לא רואים כל יום. וכמה שאנחנו רואים אותו איתנו על הבמה, עדיין לפעמים קשה לנו להתרגל. והפעם העלינו, מכיוון שכל הערב הזה הוא בסימן עליית מדרגה, העלינו את הרף טיפונת מעלה, וננגן יצירה שהוא הלחין עבור התזמורת שלנו. אני מתכבד לכל מחיאות הכפיים שלכן ושלכם, להזמין לקדמת הבמה אדם שמבחינתנו אין קונצרט יווני בלעדיו, נגן הבוזוקי, הירושלמי, יש לומר, ישראל יפרח. לביצוע היצירה המקורית שהוא הלחין, סוויטה יוונית, אבל סוויטה יוונית ישראלית של ישראל שלנו. תהנו. Thank you.
Bravo. ישראל יפרח! מתגעגעים לאלני? לא, כי אני באופן אישי מאוד. אני באופן אישי בין החזרות התגעגעתי אליה. השיר הבא שנבצע, שיר שנקרא, ושוב תסלחו לי על היוונית שלי, אסמה אסמתון, או בתרגום לעברית, שיר השירים. שיר מתוך אלבום של מיקיס תיאודורקיס, שהוקדש כולו מההתחלה ועד הסוף, ובוודאי השיר הזה, לשואה שעברו היהודים באירופה. חשוב לדעת, אני לא יודע כמה יודעים את זה, אבל הקהילה היהודית היוונית הייתה הקהילה שהכי הרבה אנשים נספו מתוכה בשואה. למעשה 98% מיהודי יוון נספו בשואה, וכפי שאתם מבינים, הרבה אנשי רוח ביוון מבקים, כמובן, את הדבר הנורא הזה שקרה, אבל לא פחות חשוב מכך, את העלמותה של הקהילה הזו שהייתה חלק בלתי נפרד מהחיים של יוון. השיר הבא הוא בדיוק זה. תהנו. Μην είδατε την αγάπη μου, μην
από τη μάνα της και του αδερφού της τα φιλιά. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κι αν είσαι
ζευγάρι. Ο μονάχος βρες την άκρη της γιωστή. Κι αν είσαι τυχερός σε κοινά πάλι. Ονόματα βαριά που είναι γραμμένα σε φτασφράγιστο κοιτάβι. Άλλοι το λένε του κάτω κόσμου πονηριά. Άλλοι το λένε της πρώτης άνοιξης αγάπη. Άλλοι το λένε του κάτω μου πονηριά. Κι άλλοι το λένε της πρώτης άνοιξης αγάπη. Αν κάποτε στα βρόχια του πιαστείς, κανείς δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Μονάχος μες την άκρη κι αν είσαι τυχερός ξεκινά πάλι. Αν κάποτε στα βαρόχια του πιαστείς, κανείς δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Μονάχος βρες την άκρη της κλωστής, κι αν είσαι τυχερός ξεκινά πάλι. Thank you.
μαύρο μάτα μου σου χάρισα τα νιάτα μου. Και βρεθήκα στη ξενίτια που λύσε θάλασσα πλάτια. Σε ένα γη είμαι και θα έρθω στο στρώμα σου να κοιμηθώ. Μάλλον σου μην τραπείς σε ένα γη είμαι να τους πεις. Φεγγαράκι ρωτήσα που τα σέβρω αρχοντήσα. Και μου πέω αυγέρινος εκεί που φέγγει ο ουρανός. Στο στρώμα σου να κοιμηθώ. Κι αν σε μάλωσουν μην τραπείς σε ένα γη είμαι να τους πεις. Σ' ένα γη σε να κοιμε να τους πεις.
σου βλέπει. Κι μαρίτα με το παιδί, τα γαλέτα και θα σου βλέπει. Στις ζουνε
Καρδιά μου πλήγωσες, με κάνες και πόνεσα. Εσύ δε μ' αγαπάς, ούτε με πόνα. Εσύ δε μ' αγαπάς. Μακριά μου να φύγεις, να φύγεις, να φύγεις. Δεν θέλω ξανά να σε δω. Μονάχη να μείνω, να κλαίω, να πίνω κι ας γίνω ρεμάλι σωστό.
πίστεψα. Να πας, εσύ δεν μ' αγαπάς. Φύγε και για μένα, ναι. Μην με διαφέρεσαι. Να πας, εσύ δεν μ' αγαπάς. Μακριά μου να φύγεις, να φύγεις, να φύγεις. Δεν θέλω ξανά να σε δω. Μονάχη να μείνω, να κλαίω, να πίνω κι ας γίνω τρεμάλι σωστό. Αμάν, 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 αμάν. תודה, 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 תודה. אפקריסטו, אפקריסטו פולי. זה היה תודה רבה למי שלא דובר את השפה. אני פשוט תוך כדי המופע למדתי יוונית. הגענו לסוף המופע, כעיקרון. החדשות הטובות הן שיש מופע מחר באשדוד ומחרתיים בירושלים. אנחנו הולכים, אתם מוזמנים, לדעתי שניהם מחורים עד הסוף, אבל אתם מוזמנים לעשות, תבואו, תגידו שתום מזמין אתכם. זו ההזדמנות שלנו לומר מספר תודות למספר דמויות שבלעדיהן הערב הזה לא יכל להיות כל כך, אין לי אפילו שם תואר לדבר הזה שקרה פה. בראש ובראשונה, הכי חשובות וחשובים, כל אחת ואחד מחברי התזמורת. רגע, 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 רגע. נעשה את זה מרוכז, חבר'ה, יש הרבה כפיים, חכו. כל אחת ואחד מחברי התזמורת המדהימות והמדהימים האלה שאני אוהב כל כך בלב. תזמורת ירושלים, מזרח ומערב. תודה רבה לחברת ההגברה והתאורה שלנו הערב, אור שיר, ולאיש הסאונד שבזכותו הכל פה נשמע כל כך יפה, מיכאל מדינה, תודה רבה לך יקירי. תודה רבה לחברות ולחברים המדהימות והמדהימים שלנו במשכן האופרה, שמאפשרים לנו לחלום חלומות כאלה הזויים ולגרום להם לקרות. תודה, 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 תודה רבה. אם הייתי יודע שעד כדי כך הייתי מכין איזה פסקה ביוונית. אין לי מספיק, אני אגיד את כל מה שיש לי.
לא כולל אני רוצה קפה בבקשה. מדם ויטלי. אפחריסטופולי. פארפולי. סגאפו. Εγώ σε αγαπώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Πολύ μεγάλος μαέστρος. Δεν μπορώ να το πω, να το μεταφράσω. Ελένη Βιτάλη! Thank you. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τόμας. Ω. Γκάρντ. Γκάρντ. תודה גדולה עצומה גם לאישה שזכיתי להכיר לפני 3 שנים, ומאז היא, יש לה חלק נכבד עצום בהגשמת כל החלומות שלי, בוודאי בכל מה שקשור ליוון. הביאה לכאן את דימיטריס בסיס הענק בשנה שעברה, הביאה לכאן את המלאך הזה. תודה רבה מכל הלב לברכה כהן, האחת והיחידה. וסתם בשביל להשוויץ, כי לדעתי לא נשארו כרטיסים, אם במופע הזה הופענו עם חווה אלברשטיין של יוון, אז במרץ אנחנו מגיעים לכאן עם חווה אלברשטיין של ישראל. מופע שמההתחלה ועד הסוף חלבה אלברשטיין שרה את מיטב השירים שהיא גדלה עליהם בעיבודים של התזמורת שלנו. אמרתי לכם חלומות פסיכיים? זה זה. תודה רבה לכם, תל אביב, תענוג להגיע לכאן, תודה. Thank you.
και συγγνώμη να ζητήσω, αλλά ντρέπομαι να σου το πω. Πως χωρίς εσένα είμαι μισή, δεν πετιέται έτσι μια ζωή. Θέλω πίσω να γυρίσω και συγγνώμη. Ο αέρας μου τρυπούσε κορμί και μου ζητούσε μια απόφαση ηρωική. Ο αέρας μου τρυπούσε το κορμί και μου ζητούσε. Μια απόφαση ηρωική.